טוב. ערב טוב, עורך דין שרון הארי, מומחה למשפט ועבירות צווארון כלכלי. האם באמת המדינה ממצה תהליכים בסחר במידע? תראה, כמו שאנחנו רואים, מנסים, במקרים מסוימים, מנסים ללכת עד הקצה, כמו שאומרים. המקרה הזה, אחת הדוגמאות שהחליטו, כמו שאתם רואים, לערב את השבק, חקירה, בוא נגיד, דרקונית, עם איסור יצירת קשר עם עורך דין בהתחלה. מדברים על 1-10 שזה מגיע לשבק וכאלה. נכון, נכון מאוד, זה בדרך כלל לא מגיע. אז בניסיון שלי, היו לנו תיקים שטיפלנו בעבר על ממש כנופיות ש... הוחשדו ברציחות של אזרחים ערביים באופן שיטתי ודברים מהסוג הזה, זאת אומרת רצח, דברים גדולים ורציניים. אני לא מזלזל כי הוא זה בעניין הזה חלילה, אבל באמת בעניין כזה זה היה משהו שעוד לא נתקלתי בו בעניין אופן ההתגייסות, השבק והמשטרה. לא... ומה ההסבר שלך? מדוע זה באמת נכנס, זה התקופה, טוב, זה המלחמה? הוא, בדיוק, כן, תראה, ההסבר הוא שקודם כל דלפו דברים. דלפו דברים לא פעם מהישיבות ממשלה, מהקבינט. והדברים האלה הוררו זעם, גם בקרב הציבור וגם בקרב ראש הממשלה. והחליטו לבדוק את הנושא האטום. דבר שני, הממשלה עצמה בזמן הזה, כשזה זמן מלחמה, דרך אגב, גם הענישה בחוק העונשין בזמן מלחמה היא הרבה יותר... מכפילה את עצמה, כן. נכון. ובזמן מלחמה הדברים מקבלים משנה תוקף, בודקים את הדברים לעומק, מזדעזעים לכל דבר. אני בכלל לא בטוח שאם זה היה בימים רגילים, שוב, מבלי להקל ראש כמובן, מבלי שאני יודע מה היה בדיוק כאשר יש את חזקת החפות עדיין שעומדת, לא? אם זה היה בימים רגילים, לא בטוח שזה בכלל היה מגיע למעצר. כשאתה אומר ימים רגילים, אתה אומר ימים שיש להם הפגנות, פוליטיקה או מלחמה? מסמך שדלף על שיטה מסוימת של חמאס או חיזבאללה, מה רוצים, מה לא רוצים, כל הדברים האלה לא היה מתקרב אפילו למעצר. זו דעתי. כלומר, הנפיצות הייתה גבוהה גם כך, ולכן זה קיבל. נכון, יחד עם זאת, בואו לא נשכח שבית משפט מחוזי שחרר אותו, ובית משפט העליון באופן חריג קיבל בקשת רשות ערר, חריג ביותר, כשהמדינה הגישה וקבע שאין מדובר בטענות של מה בכך, ותרחישים תיאורטיים בלבד לחששות חוקיים, אלא באמת חששות אמיתיים, גם למסוכנות וגם למה שהיה, וזה לא דבר שגרתי, ובאופן חריג הוא קובע שהוא יישאר במעצר. זה לא דבר... עכשיו, אנחנו לא חשופים בכלל לחומר ראיות בהליך של מעצר ימים, לא כל שכן שמדובר בהליך כזה, שהוא הליך של ביטחוני של שבק, שבכלל, בכלל, בכלל כמעט אפשר לקבל שום חומר או שום תשובה עניינית. בכלל, הכל חסוי, יש להם שם כאילו צ'ק פתוח של חיסיון. נכון, אבל בוא לא נשכח ששופט בית משפט העליון ראה את הדברים, והפך החלטה של שחרור. הוא לא זיקה אותו מהדין, בסך הכל אמרו לו, אחרי שתי ערכאות, אחרי שתי ערכאות. אחרי שתי ערכאות ששחררו אותו, אז בסדר, אז אומר, הוא אומר ככה, למה הוא קיבל את הרשות הרע? הוא אמר, כשמדובר בשיקולי ביטחון הציבור, יש הצדקה למתן רשות ערעור. ואז הוא מסביר, עכשיו אנחנו לא יודעים מה. זו החלטה שהיא קצת סתומה, אבל הוא אמר שחומרים חסויים שהוצגו בפניו, מראים שלא מדובר בטענות ותרחישים תיאורטיים, ביחס לחששות, אלא דברים אמיתיים ורציניים, שהשחרור לא יכול לעבוד להם תחליף. אז, והשחרור עוד יותר יכול להביא להחרפה, ולהעצים בו... להחרפה או לשימוש. נכון, אז לא יודעים בדיוק על מה, אבל אני מניח שהוא שקל את הדברים, יכול להיות שהוא טעה, אבל עצם האמירות שלו מראות שיש שם איזושהי טענה שהיא לא פשוטה כנגד החשוד. שוב, כשזכות החפות עומדת לו, אבל הדברים האלה אני אומר ללא כל קשר, היו יכולים להיבדק לטעמי במעצר, כמה ימים בסדר, שבוע בסדר, אבל היו יכולים בהחלט אחרי התקופה הזאת, כאשר המשטרה וגם השבק היו צריכים לעשות את הפעולות המיידיות לשיבוש הליכים, בכמה ימים למנוע ולרסק את כל הטענות האלה והעילות לשיבוש או המסוכנות ולהסתפק ולשחרר אותו לחלופת מעצר עם תנאים כבדים. כמו שבית משפט שלום ומחוזי חשבו. נכון. בשביל המשפט. הרי זה לא עונש, מעצר הוא לא... בוא נעשה שנייה אחת סדר. תן לי הגדרה במה שנקרא משפט וחצי, מה זה מידע חסוי? מבלי להיות עוזר של ראש הממשלה. מידע חסוי לגמרי מן השורה. יש שני סוגים, שאתה מדבר על מידע חסוי שהיה ברשות החשוד בתיק הזה, או מידע חסוי שמקישים לעיני בית המשפט? בכלל. שני דברים שונים. בכלל, מידע חסוי, ואני אומר את זה בכלל, כי אני גם מחבר פה גם את התיק של רונאל פישר. הגיע לידי אזרח... רונאל פישר זה משהו אחר. המידע חסוי שמדבר, מידע חסוי
שהיה בידי הנגד שהעביר ל, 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 לפלוני בתיק הזה, זה למעשה מידע שהוא קיבל בחיפושים או שנתפס אצל החמאס. זה מידע חסוי של צהל שלא אושר על ידי הצנזורה הצבאית. ולכן הבעיה היא שמכיוון שזה לא אושר. זה מה שהפך אותו לחסוי. נכון. זה חסוי ברגע שזה עשו פרסום. אוקיי. ואם נגיד מידע חסוי ונחזור כן לתיק, בחברה נעשה את ההגבלה לתיק של רונאל פישר, שאיזשהו חקירת משטרה שבמקרה מישהו סיפר לך עליה, זה גם הופך למידע חסוי. האם כן, השימוש לא בזה מגביל? יש עם זה בעיה, כן, אבל זה לא היה מידע וניירות ודברים ש... מסוג אחר, כמובן שזה מידע מסוג אחר. נבחנו כבר על ידי מישהו ואמרו לך, לא, אל תפרסה, אסור, אסור, זה לא. זה לא נבחן, זה משהו אחר. המבחן שוני. נכון, והמבחן של בית המשפט הוא מבחן של החומרים שהשב"כ או המשטרה מגישה לו בכל תיק, שהוא עניינו חסוי, וזה יכול להיות מידעים קבילים, ויכול להיות מידעים גם לא קבילים, שהם מידעים מודיעיניים. זה מספיק לצורך הערכת מעצר. אבל ככל שחולפת התקופה של המעצר, ומפעם לפעם, בית המשפט צריך להפחית את ה... עכשיו אני מבין שהוא הצהרת תובע בכלל מדברים. שהוגשה היום. כן, אז בכלל מדברים פה על כתב אישום ועל כנראה... שזה מחמיר את האירוע. כן, אבל בקשה למעצר תום הליכים, שוב אני אומר, זה לא מצדיק. כי כל העילות של השיבושים והמסוכנות והפחדים הראשונים של השבוע, שבועיים הראשונים, כבר נמוגו. להערכתך מתי הוא השתחרר? אם תוגש בקשת מעצר תום הליכים, לדעתי הוא צריך להשתחרר מיידית, כי אז אפשר באמת לעשות תנאים שאי אפשר לעשות במעצר ימי, תנאים יותר בהחלט מעניין ומרתק. ועל זה, על זה נאמר באופן מדויק, ימים יגידו, תודה רבה, עורך דין שרון אהרון. נזכור שמדובר במלך הארץ, לא מדובר פה באחרון עבריינים, כן? נזכור איזה שהוא בחור עם קרדיט. משכמו ומעלה, ויש לו חזקת חפות, אז צריך להתנהג עליו. שעשה כברת דרך מדהימה לאן שהוא הגיע. בהחלט, שוב תודה, עורך דין שרון אהרון.